המרגמה זה הצליחים הללו, ובזמן שהיינו בנקודה, אנחנו ראינו בן אדם שיוצא מהמבנה, נכנס לשיח, וההפסק הנדרש הוא פגיעה במרגמה. מבחינתנו רשאי. שתיים, אחד, פגיעה. במבצע האחרון בעזה נגד הג'יהאד האיסלאמי השתתפו מאות כלי טייס בלתי מאוישים, הם העבירו מודיעין מדויק לקרקע, ובזמן האחרון כבר ניתן להגיד את מה שהצנזורה פסלה במשך שנים. הם תקפו מהאוויר עשרות מטרות בעומק הרצועה. עזה כולה מרוצפת בכתממים, כלי טייס מאוישים מרחוק, שאוספים מודיעין 24 שעות סביב השעון, שהופך למטרות. וחלק מהמטרות האלה נתקפות על ידי הכתממים שלנו. החל מהיום הראשון, מכות אחרי מכות נופלות על הגב. מבסיס חיל האוויר בפלמחים מפעיל חיל התותחנים את ההרמס 450 שמכונה זיק, מבסיס תל נוף מופעל האירון טיפי שמכונה איתן, ומבסיס חצור מפעיל חיל האוויר מהחודש שעבר, כלי טייס סודי בשם ניצוץ. המבצע הנוכחי מאפשר לנו ליחידה להביא את היתרון היחסי בחיבור לאוגדת עזה ולפיקוד הדרום במשימת ההגנה על יישובי העוטף. מערך הכתמם הוא מערך שמומחיותו במשימות הסיוע והתקיפה. כלי הטיס הבלתי מאוישים של צה"ל צברו בשלושת ימי הלחימה בעזה כ-2,000 שעות טיסה, שהם כ-80% מכל שעות הטיסה של חיל האוויר, המאוישים ושאינם מאוישים. עולם התקיפה, מערך הכתמם הוא מגוון. החל מאירוע חירוגי מאוד של לדעת למצוא בן אדם אחד או משגר בודד ולנטרל אותו מבלי לייצר נזק סביבתי ונזק לאף אדם אחר, ומנגד תקיפות קרב מסיביות כמו שאנחנו רואים בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות בכלל, לא אחת עצרנו תקיפות מלהתבצע בזכות הסריקה ויכולות הניקוי שלנו כדי למנוע פגיעה בחפים מפשע. אני אמור לזהות בלתי מעורבים ואמור למנוע תקיפות כאלה. כשיש בלתי מעורבים, אנחנו חודלים תקיפות. כמובן, אנחנו לא רוצים לפגוע באנשים חפי פשע. איכות הצילום והפענוח של כלי הטייס מאפשרים למפעילים על הקרקע לזהות בזמן אמת ניצוצות, עדות לניסיון לשגר רקטות לעבר ישראל. אופה, יש פה משהו שתורה נדלק? כנס לזה, כנס פה, כנס. מנור, אתה רשאי לבצע בודד את הלסת וזה נקודת המכוון. קיבלנו, אנחנו בשוט. 2, 3, 9, 10. שיגר. מי הפגיעה? פגיעה בנקודה. כלי הטייס הבלתי מאוישים פועלים בצהל יותר מ-20 שנה, אך רק כעת ניתן לקבל הצצה נדירה לקרון השליטה של אחד המערכים המיוחדים ביותר שנשמרו עד כה בסוד.